אהלן חבר'ה, בוקר טוב, אני מדבר אליכם, כאן דודו, אני מדבר אליכם מאשבל היפה והמדהימה, קיבוץ המדהים שאני גר בו. אז אתמול, אני לא יודע אם אתם מתרגשים כמו שאני מתרגש חבר'ה, אבל קרה דבר עצום, הקמנו 36 גרעינים, ואתם חלק ממשהו גדול שישקם את העוטף והצפון, ואנחנו הולכים לקראת שנת שירות בגרעין נחל הכי משמעותית שיש, ואני ממש מתרגש לדבר איתכם ולהיפגש איתכם ולראות אתכם, ואיזה כיף ואיזה דבר עצום אתם ואנחנו ואני חלק מהדבר המקסים והמדהים הזה. אתם אלופים ומדהימים, ואני מאוד אוהב אתכם. אתמול קרה דבר מאוד משמעותי, באמת. אתם השתבצתם ונכנסתם ודיברתם איתי ואתם מהממים, וביחד אנחנו הולכים עכשיו לקיבוצים, גם בעוטף וגם בצפון, בגליל עליון, במטה אשר, בגליל מערבי, ואנחנו קצת, אני מאוד מתרגש, ואני יודע שגם אתם מדברים איתי, שאתם נפגשים ואתם לא יודעים איך זה יהיה ומה יהיה, והכל, אני מבטיח לכם חבר'ה, הכל יהיה בסדר. אנחנו נצא ואנחנו נעשה גרעינים, ונהיה ביחד, ונהיה ביחד בתוך הדבר הזה, ונלך לקיבוצים, והקיבוצים מחכים לכם, ואוהבים אתכם, ורוצים אתכם עוד לפני שהם פגשו אתכם, ואתם מופלאים. עכשיו ככה, כמה דברים כדי להתקדם. בעצם מעכשיו, אנחנו מתקדמים עם האזורים ועם הגרעינים. אז למעשה, היום שהיה אמור להיות יום עיונים בשבוע הבא, ביום שלישי, אז אני מצטער, אבל הוא לא יתקיים, כי אנחנו צריכים להתארגן. בעצם בשבוע הבא, נתחיל לעשות לכם מפגשי זום, לכל האזורים נתחיל, ולאחרי זה לכל הגרעינים, ובעצם נתחיל ביחד לצעוד לתוך הדבר הזה. אז יהיו מפגשי זום בשבוע הבא, של לפי אזורים, אני אכתוב לכם בדיוק בקבוצה, איך בדיוק נתחלק והכל, ואני מאוד מתרגש. אז היום ב-28 הוא לא יתקיים, בסדר? מי שנרשם ומי שמילא טופס, אני יודע שהשקעתם מאוד, אני ממש מעריך את זה, וקראתי את כל מה שכתבתם, ואתם מדהימים, ואתם אלופים, ואתם משקיעים המון, אני יודע את זה, אני מתרגש בדיוק כמוכם, אבל פשוט יש לנו המון פונים, ואנחנו רוצים לתת מענה לכולם, לכל הי"בניקים שרוצים לצאת לגרעין הנחל, אז יש לנו קצת ענייני התארגנות, אבל אני מזכיר שוב פעם, בשבוע הבא אנחנו מתחילים לעבוד איתכם, לפי האזורים שבהם, ולפי הגרעינים שאליהם התחלקתם. אני מאוד רוצה לפגוש אתכם, לפגוש את כולכם, לדבר איתכם, לשמוע אתכם, את החלומות שלכם, את הרצונות שלכם. אני כאן, ואנחנו כאן, כל הצוות האדיר שמאחוריי, איתכם לאורך כל הדרך.